זה שאני צובעת לבלונד, לא, לא, זאת אומרת, עדיין, את יודעת, כאילו, אין מה לעשות. יש עדיין תכתיבים, אבל זה לא המקום שלי עם הבלונד. אני צבעתי אותו כי זה גם מה שמחבר אותי לשכונה ולבלונד של אימא שלי, אוקיי? זאת אומרת, אל תתבלבל כפרה עליך. אני לא, אני בוגרת תל אביב, בוגרת יעל, אבל אני מהשיכון באשדוד. I'm still Clara from the block, כן? השיר של ג'ניפר לופז, כן? אני עדיין מהבלוק.